ואיתנו עכשיו הפרופסור איתן גלבוע, מומחה לארצות הברית מאוניברסיטת בר אילן, חוקר בכיר במכון ירושלים לאסטרטגיה ולביטחון. בוקר טוב, פרופסור גלבוע. בוקר טוב, אריה. מה רצה הנשיא ביידן בעצם להשיג בנאום הזה ביום שישי בערב, כשהוא פונה מעל ראשו של ראש הממשלה נתניהו לעם בישראל, וחושף בפנינו את ההצעה הישראלית? כן, שידרתם בראשית חדשות 6 ציטוט של דוקטור אופיר פלק, שהוא יועץ מדיני לנתניהו, שהוא מגדיר את נאום ביידן כנאום פוליטי שניסה מסיבות לא ברורות. אז בואו נעזור לו קצת. כי מה שביידן רוצה זה אסטרטגיה של יציאה, כך קוראים לזה ביחסים בינלאומיים, מה שהיה חסר מתחילת המלחמה, הוא רוצה לסיים את המלחמה ולהחזיר את החטופים. מנקודת מבטו של ביידן, המלאכים הצבאיים ייצאו את עצמם, ובכל החזיתות האחרות, המדינית, ההסברתית והמשפטית, יש קריסה מוחלטת שהיא מסוכנת לישראל ולארצות הברית, והעיתוי הוא תוצאה של האולטימטום של גנץ ואיזנקוט לעזוב את הממשלה, מפני שאז... איך אתה קושר בין הדברים? מפני שהחשש הוא שאם הם יפרשו, זאת תהיה ממשלה שתושפע עוד יותר על ידי בן גביר וסמוטריץ', וזה שהם מתנגדים ומיימים בפרישה, זה שארצות הברית אומרת שיפרשו. הם רק מפריעים לנו להשיג את המטרות המשותפות לארצות הברית ולישראל. עכשיו, נתניהו במקביל קיבל הזמנה לנסוע לוושינגטון ולנאום שם שוב, בפעם הרביעית זה יהיה, וגם הדמוקרטים הזמינו אותו, לא רק הרפובליקנים. ברור לנשיא ביידן שביקור כזה ונאום כזה תמיד מחזק את ראש הממשלה בבייס שלו. במקרה הזה הוא יכול לחזק גם את הדמוקרטים ואת ביידן. הפעם הדמוקרטים לא הייתה ברירה. נכון שהם זוכרים את הטראומה של נאום נתניהו מ-2015, כשהוא פנה נגד אובמה בעניין איראן, אבל הפעם היה ברור לדמוקרטים שיור בית הנבחרים ג'ונסון נחוש להזמין את נתניהו, ואז אמרו, אוקיי, אם אפשר להילחם בזה, אז בואו נצטרף לזה. ועל ההזמנה החתומים מנהיגי שתי המפלגות. זו אולי הזדמנות מבחינת ביידן להשיג איזה חיבוק דוב של נתניהו, כי נתניהו צריך יהיה להודות בצורה כזו או אחרת לביידן לתמיכה שלו בישראל, והשאלה איך הוא ינצל את המעמד הזה, אם הוא ידגיש את האינטרסים המשותפים לישראל ולארצות הברית, אבל גם... פגישה בבית הלבן ודאי תהיה. לא בטוח. לא בטוח. אני חושב שזה מותנה בתגובה של נתניהו להצעה שהוא עצמו העביר לוושינגטון. יש פה באמת מצב נורא מוזר שהזכרת אותו בהתחלה. למה שביידן ידבר מעל ראשו של נתניהו לעם בישראל ויבקש ממנו לתמוך בהצעה? ועכשיו שואלים האם ישראל תקבל את ההצעה שלה, שהיא הגישה. בדיוק. כן, הקבינט, בני גנץ הציע שהקבינט יתכנס וידון במתווה. בדיוק. חשבתי שאם מגישים הצעה זה כבר אחרי דיון. אז זהו, זה דיוק הסיפור פה. תראה, נתניהו כל הזמן אומר שהוא מכיר את ביידן 40 שנה, לא תמיד זה לטובה. כי ביידן מכיר את הטקטיקות הנחלוליות של נתניהו, שאומר דבר אחד, אחר כך סותר את עצמו, מציג כל מיני אמירות כלליות. הפרסום הזה, בכבלים, שנתניהו עצמו סיפק, זה מסנדל אותו. ולכן אני חושב שאמריקאים עכשיו יבחנו מה קורה פה מבחינת ההתפתחות הפוליטיות. הם היו רוצים לראות את סמוטריץ' ובן גביר בחוץ, ואת החיזוק של גנץ ואיזנקוט שישארו בפנים. כן, אבל גנץ ואיזנקוט, אם הם פורשים, הממשלה נשארת. אם סמוטריץ' ובן גביר פורשים, הממשלה הולכת. ביידן ודאי יודע את זה, הוא פוליטיקאי מאוד מאוד ותיק. נכון, אבל הוא אומר שיש, הוא קורא את מה שקורה כאן בארץ, הוא שומע שיש כל מיני התחייבויות, גם של לפיד עצמו, שאומר שאם יהיה מדובר באסטרטגיה של יציאה מהסוג הזה, אז הם יספקו כל מיני מטריות וכל מיני... אבל רק לעסקת חטופים, הוא לא פתאום יצטרף לממשלה, יאיר לפיד. נכון, ברור, אנחנו נכון. מראיינים אותו אגב בשעה הבאה. נכון, זה, אז תשאל אותו זה... בדיוק על העניינים האלה. כן, אבל זה לא נותן ביטחון לנתניהו, כמו שנותן לו הביטחון של הבלוק של ה-64. תשמע, אבל זה בדיוק הסיפור, תשמע, ביידן נפתיע את נתניהו. שהוא חשף את ההצעה הזאת של ישראל. אני חושב שזה מה שהפריע ליועץ המדיני אופיר פלק, משום שחמאס אמר שלא ינהל מסע מתן עם ישראל כל עוד ישראל נלחמת בחמאס. ואז נתניהו חשב, אוקיי, הצענו את ההצעה הזאת, בוא נראה מה יהיה עם חמאס, בינתיים נמשיך את הפעילות הצבאית. אז זה ההודעה הזאת הפתיעה את נתניהו, אבל המטרה שלה היא עדיין
להשיג פה במפתח קסם פתרון לכל החזיתות. זה גם עזה, זה גם להפסיק את המלחמה בלבנון, שכל כן, הזמן, דיברנו על זה. שכל הזמן עוברת הסלמה, רק עכשיו דיברת על זה עם רויין שלך. כן. יש את הבעיה של תימן, יש את סעודיה. זאת אומרת, מה שביידן מציע פה זה איזשהו חזון של יציאה מהמלחמה, כשהוא מוסכם על ישראל. טוב, נראה מה יקרה עם ההצעה הישראלית שישראל צריכה עכשיו להתייצב מאחוריה, או ראש הממשלה צריך להתייצב מאחוריה מחדש, ואז אנחנו יודעים מה יקרה, או משערים מה יקרה. פרופסור איתן גלבוע, אני מודה לך מאוד. בוקר טוב. תודה רבה, בוקר טוב.